שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, בתוכנית הביטחונית, ואתם מוזמנים לצפות בנו גם ביוטיוב וגם באתר שלנו, ערוץ טוב. אנחנו בתוכנית, במסע שאני עורך יחד עם האלוף במיל איציק בריק, מחדלי ביטחון, פרק ב', פרק 2. שלום לך איציק בריק, ושוב שלום. תודה לך שהצטרפת להרפתקה הזו, והיום אנחנו נדבר על היבשה, כפי שאנחנו כבר הודענו על כך, וגם על בעיות בסוף, נדבר גם על בעיות בשירות המילואים, האם בכלל שרד משהו מהמוסד המפואר הישראלי הזה, אבל נתחיל עם כוחות היבשה. תראה, לפני מספר שנים... אני רואה, אני רק רוצה לעשות בצימת לבך, אני לא צריך לשאול בכלל, להגיד לך היבשה ואתה מדבר, שוט, נהדר, נו. לפני מספר שנים, בסביבות 2006, אימץ הרמטכ"ל את התפיסה של הצבא הקטן, הטכנולוגי, האיכותי, והממזר, צבא תוקף. מי המציא את זה? ברק. זה נולד אצל ברעיונו של ברק, על מי שאימץ את זה ראשון ממש, זה היה גבי אשכנזי. וואלה. אחרי 2006. התפיסה אמרה שזה מתאים ללכת לצבא כזה, משום שקונספציה דיברה על שלום עם המצרים, שלום עם הירדנים, הסורים אז לא רלוונטיים, ואפשר לצמצם את הצבא אל מול אויב קטן, שאז היה שתי מיליציות קטנות, אחד בעזה, חמאס וג'יהאד, והשנייה בחיזבאללה. אז לא היה להם את כל הרקטות ולא היה להם את כל הלוחמים, והקיצוץ נעשה בצורה דרסטית בגודלו של הצבא היבשה. הימים חולפים, רמטכ"לים מתחלפים, והאיום הולך ותופח לממדים שלא הכרנו בעבר. העורף הופך לליבת הלחימה הבאה, שכל יום מעל 3,000 טילים ורקטות, יירו על מטרות אסטרטגיות. זה מה שיהיה כל יום מעל... כל יום, רק עכשיו היה תרגיל עורף לאומי לפני שנה של הצבא, שרק החיזבאללה כל יום 2,500 טילים ורקטות, עם 100 אתרי הרס. עכשיו תאר לעצמך שלא רק הם, גם החמאס יורה, גם הג'יהאד, גם... החות'ים בתימן גם. החות'ים בעיראק ובסוריה, ואני לא מדבר על האיראנים. וככל שהאיום הזה הולך וגדל, רמטכ"לים מתחלפים בזה אחר זה וממשיכים לקצץ. ואתה שואל, אלוהים ישמור, הם לא רואים מה קורה סביב? עד כדי כך הקונספציה אחזה בהם? והתשובה היא כן. הופכים את צבא היבשה לצבא מיניאטורי, שלא יכול לתת היום תשובה בגודל, ובוודאי לא באיכות שלו, מול חמש זירות שהתפתחו סביבנו בשנים האלה. החיזבאללה עם אלפי אנשי חי"ר, קומנדו, ומעל 100,000 טילים רקטות. הסורים חוזרים למצבם הקודם, בעזרת הרוסים, הצבא גדל. המיליציות השיעיות הפרו-איראניות, שמתבססות בתוך רוסיה, סוריה, ומקבלות אמצעים מהאיראנים דרך הגשר היבשתי עיראקי. החמאס והג'יהאד, שכל הסבבים האלה לא הורגים אותו, נותנים לו בתודעה הרגשה של הצלחה, והוא ממשיך להתעצם. אבל יש עוד שתי זירות שלא סופרים אותן. יהודה ושומרון שבמלחמה הרב זירתית תפרוץ, שם האינטיפאדה עם עשרות אלפי אנשי תזים שיורים לכל עבר, וצהל יצטרך להחזיק כוחות מאוד גדולים כמו שהוא החזיק באינטיפאדה השנייה ב-2002, שכל הצבא הסדיר עבד שם. ודבר, סעירה נוספת שחייבים לקחת ברשבון, זה ליבת הארץ. ערבים ובדואים קיצוניים, שעם מאות אלפי נשקים, ירוצו ויראו בכל דבר ועניין. הצבא קטן לממדים שהוא אפילו לא יכול לתת להתפרס להגנה, אני לא מדבר להתקפה. אתה איציק, דבריך נשמעים, זאת אומרת, אם אני ארצה לדבר עם הרמטכ"ל בכלל או על הדברים האלה, ספק רב אם תקרה שיחה כזאת. אבל אותך הוא שומע, ואתה גם ישבת עם הרמטכ"ל הנוכחי, וגם עם הקודמים, ועוד היית בצבא עד לא מכבר, דומני עד לפני 3 שנים. נכון, נכון. ודבריך נשמעים ברמה. נכון. אתה גם כותב אותם, מפרסם, נואם, מדבר. ולא רק גם אם מבצעים דברים, אני יכול לדבר. אז ספר לי. אז אני שואל את עצמי, הם שומעים אותך, וליבם לא יחרד? משהו מדהים, כשאתה מדבר בארבע עיניים עם רמטכ"לים, אלופים, אין שום בעיה בהבנה. יותר מכך, רק לאחרונה הקמתי 5 צוותים של מומחים, שהובלתי אותם במשך שנה במסגרת אוניברסיטת רייכמן, שפרופסור גנור נתן את הכתף לסיפור הזה. 80 עמודים של מסמך, מסקנות, המלצות, וישבתי עם הנושא הזה עם... גנור, לא רק שהגשנו... ובצוות, מי היו אנשי הצוות? מותר לספר? ודאי, אני אתן לך רק את ה... 5 נושאים. אחד, זה עדכון תפיסת הביטחון, שבראשה עמד פרופסור זאב דרורי,
שהוא הביא את מספרי אחד בתחום הכלכלה, החברה, כי ביטחון לאומי זה לא רק צבא, בתחום היבשה, מוכנות היבשה, עמד בראשה, אלוף גרשון הכהן, שהוא היום מנהל את התרגלים. גרשון הכהן? כן. שלנו נקרא. שלנו, שהוא מנהל את התרגלים הגדולים של הצבא, אין כמו הוא מכיר מה קורה בצבא, הוא היה בראש הצוות הזאת. בראש הצוות של מה שנקרא טילים, רקטות ואווירולים, ישבו מספרי אחד בתחום הלייזר, בתחום הטוסים קרביים, טסים קרביים שהיו מפקדים בכירים מאוד, ישב שם מי שהוביל את זה, זה אלי ברון, שפחות מוכר, אבל... טוב, אז כאלה אנשים יושבים, מוצאים מסמך של 80 עמודים, חצי ספר, ומה קורה איתו אחר כך? אתה מגיש אותו לרמטכ"ל, מה הוא עושה עם זה? אין לו זמן לקרוא 80 עמודים. אז אנחנו ישבנו לרמטכ"ל 5 שעות. וואלה, על הפרויקט הזה? על הפרויקט הזה, לפני 3 חודשים, 4 חודשים, זה הכל, לא לפני 2, לפני 4 חודשים. הסיכום שלו, אני מקבל את כל ההמלצות שלכם. כלומר, אין בכלל ויכוח על העובדות, אין ויכוח על ההמלצות. אולי תגיד לי, מהי משמע מקבל את ההמלצות שלכם, את העבודה שלכם? יש כלומר, מה היישום הפרקטי? היישום הפרקטי שהתחיל באיחור ענק ולצערי רק עכשיו, זה להכניס טילי קרקע קרקע בעזרה לאווירונים, כי אווירונים מדבר על זה, לא מסוגל לעשות את העבודה לבד. וטיל קרקע קרקע תוך מספר דקות, 2 דקות, דקה, פוגע במשגרים של האויב במאות קילומטרים, מה שחיל האוויר לא יודע לעשות. הדבר השני, התחילו לטפל בלייזר, שנים לא רצו לדבר על זה בכלל. אבל הלייזר הוא קטן מדי, מה שהיום מפתחים הוא לא טוב לטילים הגדולים, וצריך ללכת להרבה יותר מזה. אבל הוא גם קיבל את נושא העורף, הוא קיבל את נושא המשמר הלאומי, הכל הוא קיבל, הבעיה מה עושים עם זה. וכאן אתה רואה, ישנו גם מום בנט, שהיה ראש הממשלה, ישנו המוצא לביטחון לאומי. בוא נעצור רגע בבנט. כן. מה בנט עשה? ובנט קצת מבין בביטחון. עכשיו, ישב בנט במשרדו, ואני הצגתי לו את הבעיות, הוא אומר לי, בריק, תמשיך בכל הכוח. יפה מצדו, ו... אני מכבד את העבודה שלך, אני מאמין לכל מילה שלך, והוא גם כועס על המזכיר הצבאי, שיושב שם ואומר, איך זה שאתם לא מזזים את הדברים? ו? אז אוקיי, ו... אוקיי, אז בנט אמר... מה יצא מזה? אז אתה יודע שבמערכה הקודמת של הממשלה, וכנראה זה יהיה גם בזאת שתיבוא אחרי, אני אצטער שזה כאלה, לא הייתה משילות ממש. הרי בנט היה תלוי בכל שר, גם בבני גנץ, הוא לא יכול לכפות את עמדתו. וכל אחד עשה על פי הבנתו. ועם גנץ ישבתם? הוא היחידי שלא ישבנו. ישבנו יושב ראש ועדת חוץ וביטחון. כי הוא לא רוצה? כי הוא יודע הכל? תראה, א', שלחנו לו את המסמך. להזמין אותן לא הזמין. תשובתו של בני גנץ, בהרבה מאוד מקרים, לא לי הוא נתן אותם, לרבים שרצו להגיע, אז יש לי רמטכ"ל ויש לי מנכ"ל, דברו איתו. אני מרגיש שבני גנץ, ואני אגיד אולי דבר קשה, שהוא היה רמטכ"ל, הוא היה חלק מהבעיה. כל מה שנוצר בתהליך, של מ-2006 ועד היום, נוצרה בעיה מאוד חריפה, שבני גנץ היה חלק ממנה. והייתי אז נציב תלויות חיילים, אני יכול להסביר את החלק שלו, אבל אני לא אכנס לזה כרגע. אני לא בטוח שהיום הוא בחפץ לב, ירצה להודות בלבעיות שנולדו איתו. אוקיי, כן. האלוף בריק, תספר לי מה היה החלק של גנץ בבעיה. תראה, בני גנץ... יכול... מה חשבת שאני אעזוב אותך ככה בשלום? תקשיב, אחרי הערה כזאת? אז אני אגיד לך. תגיד. אתה נכנס מה שנקרא מתחת ל... אמרת מה זה, אמרת לך, כל הכבוד. תראה, ברגע שמקצצים ב-2006 את הצבא הדק, ואני לא אגיד מספרים, ביבשה, ופתאום מסתבר שבמקום שישארו 2 מיליציות קטנות שבעזה, הן הופכות לצבאות טרור. עם כל הטילים, אחרי זה המיליציות בסוריה, הסורים חוזרים. בעצם המצרים אומנם בשלום, הם מגדילים את הצבא כפי שלא היה מעולם. אני אחזור למצרים. אוקיי. זאת אומרת, מתחיל איום קיומי שבו מודים בו גם ביבי בזמנו, שירו טילים של האיראנים על הסעודים, אמרו, איום קיומי על מדינת ישראל צריך לעשות ברית הגנה עם. ובני גנץ, שכבר כל האיום הזה מסתבר סביבנו, במקום להבין את האיום, מחליט לקצץ עוד מאות טנקים ויחידות נוספות בסדק הקטן שכבר קודמיו קיצצו. תגיד עוד פעם. עוד מאות טנקים. קוצצו? קוצצו. מאות? מאות. מתוך המעט שהיה, מתחיל דיון מאוד כבד. כולל, בקר מערכת הביטחון קובע שזה יפגע ביכולת שלנו לתת תשובות. וזה לא עוזר.
בני גנט מקצץ. למה הקונספציה, המלחמות הגדולות, אין שום קשר. כבר אין מלחמות גדולות? אין מלחמות גדולות, זה הקונספציה. אין שום קשר מה שאתה רואה מסביב לבין מה שעושים בפנים. ואתה שואל, מה קורה פה? תגיד לי, צבאות ערב, גם הקטנים את השריון שלהם? היום... המצרים, למשל. המצרים הגדילו מאוד. הגדילו... אלפי טנקים חדשים. קונים את הטוב ביותר מכל המקומות. האווירונים חדישים. חילה, יש להם ים מהטובים במזרח התיכון, חיל הים. הם בונים מעל, כבר בנו מעל 100 קשרים לעבור את התעלה לעבר סיני. הם בונים אוטוסטרדות. כלומר, הכל מכוון לישראל. כמה קשרים? אני מניח שחלק מעל... מעל 100 קשרים ומתחת. חלק מתחת למים. נכון, יש להם צבא מצד בתוך סיני, ויש צבא גדול שצריך לעבור, וזה יעבור מהר מאוד, כי הם הכינו את זה. 100 קשרים? מעל 100 קשרים. יש להם... בתוך סיני אוטוסטרדות שהכל ילך מהר, לא עצירים כמו במלחמת יום הכיפורים, ויש להם בונקרים לתחמושת ולדלק, הם בנו את עצמם למלחמה. צבא גדול חזק, אני שואל אותך... ואנחנו אפילו, תקשיב, לא סופרים, לא מתעניינים בו, כי יש שלום. אתה שמעת על שלום לנצחי? מה, לא יכול להתחלף מישהו ולהפוך את השלום למלחמה? ראה מורסי. כן, כן. לא קיים בכלל מצרי אצלצה. אני רוצה לעצור כאן לרגע, כי אני... די דהום, אני די מופתע, די... תגיד לי, הצבא המצרי עבר רענון טוטלי והוא הפך להיות צבא גדול, מודרני וחזק, כלומר גם חיל אוויר אמרת, גם הגשרים, גם כמות ענקית של טנקים. וגם חיל הים בצורה מאוד מאוד... ואנחנו קיצצנו את מצבת את הסדק בשריון? תבין, גם... מאות טנקים פחות? מאות. ודאי, ואם אני אגיד לך את המספרים, אתה תמות לחלוטין. מותר לך להגיד? לא, אני לא אגיד, אבל אני אגיד לך שאנחנו, עזוב, לא מה שאסור, אל תגיד. תקשיב, אנחנו עם הצבא הזה לא מסוגלנו לתת תשובה בלי מצרים. אין לו תשובה עם רב זירתיות, שאמרתי חמש זירות, זה חיזבאללה, סוריה, מיליציות שיעות, ואין לנו... זה כל המלקחיים הענקיים שהאיראנים בנו סביבנו. ממש, והם קוראים לזה שש צבאות. בלי מצרים, את מצרים לא מחשבים. אנחנו לא סופרים את המצרים, כאילו נאחזים במילה שלום, ואין צבא מצרי. תגיד לי, אנחנו כבר 12, כמעט 13 דקות, ועוד רגע אנחנו צריכים, דקה קלה, צריכים לסיים. אני מתבונן בתמונת חיי המילואים, שגם על זה אני קורא, וגם הייתה כתבה ענקית באחד מהערוצים, עשה הרבה רעש, אבל אני גם פוגש אנשים, אחד מקרובי משפחתי, אני יכול אישית לספר, לא משנה. אני מודע לזה שפחות ופחות באופן דרסטי עושים מילואים. אתה יכול להגיד על זה משהו? תראה, מה קורה שם בעסק? במסגרת קיצוץ והיבשה, המילואים ירדו מהסדק, אני אומר לך, לא מוכנים למלחמה. אצל גדי אייזנקוט עוד ימנו אותם, אבל ברמה מאוד ירודה יש לי ביקורות מאוד קשות לבקר הצבא, לבקר המערכת הביטחון על מה שקרה באימונים. פשוט שחיקה של היכולת המקצועית. אצל ידינו כוכבי כמעט ולא ימנו אותם. כלומר, הם היום לא מסוגלים היום לנהל מלחמה, הם לא מאומנים והם גם לא התמיעו אמצעי לחימה חדשים שבלעדיהם אי אפשר לנהל מלחמה. כלומר, אותה ביקורת שהייתה בעקבות מלחמת לבנון השנייה, שהחיילים לא התאמנו ולא היו מוכנים, זה אותו מצב, לא האם אתה שואל אותי הרבה יותר חמור? כי מאז קרה... איציק בריק יותר חמור... יותר חמור ממה שאז. משום שהיום המילואים מצביעים ברגליים. היה סקר לפני שנה של ממדה, מדעי המדינה של צה"ל, ושאל את המילואיניקים האם אתם מאמינים בפיקוד הבכיר של צה"ל, והתשובה בגדול, לא מאמינים. היום יש אחוז אחד במדינת ישראל שרשומים למילואים. שהם מוזמנים... איציק, אחוז? אחוז אחד. תקשיב. אחוז אחד כן. עושה מילואים היום ממערך המילואים כן, כולו? כן, שהם מוזמנים, שהם מוזמנים למילואים, ואתה מדבר עם החידות הכי טובות שיש לנו, במילואים, מגדים, מספרים לי. וואו. תקשיב, 50% לא מגיע, מצביע ברגליים. זאת אומרת, הם מזמינים אותם לתעסוקה או אימונים, לא רוצים לבוא. עכשיו, אלפים לא מגיעים, הצבא לא עושה עם זה שום דבר. בזמנו, אם אתה לא היית מגיע למילואים, היית נשפט, היום לא עושים כלום. הם מרגישים חופשים. נשפט, הם מודיעך, כן? מודיעך, נשפטתי. כן, היום הם לא מגיעים בכלל, הם בסמים. באין יותר לא מגיעים. הם מרגישים פריירים. אלה שמגיעים אומרים פריירים. אומרים לי מגדים, איבדנו את אנשי המילואים שלנו. הם לא רוצים להגיע יותר, לא מאמנים אותם. הם חסרי מוטיבציה, לא מאמינים בהם, כי בכל הפעולות שצהל עושה יש רק אווירונים, והם לא נלקחים בחשבון.
איבדנו את צבא היבשה, כבלי מילואים. רק לאחרונה ישבתי עם אלוף מאוד בכיר, ואמר לי, בריק, בלי מילואים אני לא יכול לצאת להתקפה. איזיק, אני מוכרח לשאול שאלה. כן. לקראת סוף הפרק הזה, בסדרה שלנו, מחדלי הביטחון, אני מניח שהפרקים אחרים לא יהיו יותר אופטימיים. לא, לא, אנחנו נגיע לחיל האוויר, ותבין שגם שם אנחנו בברוך ענק, אבל נמשיך, כן. טוב. ויש לנו את העורף, ויש לנו את הזירות השונות, ויש קיצור. הלוגיסטיקה וכל הדברים. אני מכיר כמה מהקולגות שלך. לדרגה וקצת פחות, לא משנה. וגם פה אנחנו עוסקים בזה כבר די כן, יסודית כן. בעניין הזה, וכמה מחבריך. ואני מנסה, אתה פוגש את האנשים, אתה פוגש אנשי איכות. ואתה גם מכיר את מכרה יעלה, חלקם דרכך אפילו הכרתי. ומה קורה? מה, הם לא נחרדים. יש כאן זעקה גדולה שלך, תכף אני אומר על זה משהו אישי, ואתה מדבר עם האנשים, ואנשים לא מדברים בך שרה ורעות, תרשה לי לספר בך, להפתעתי אגב. מה קורה? אתה מספר את הדברים האלה, נניח לכוכבי, אל תגיד אישית, כי אתה לא רוצה, אבל מה קורה לה? גנרלי, מילה מגונה, אתה יודע, מה קורה להם? בוא אגיד לך דבר, זה מדהים. תגיד. אל תגלה לאף אחד. נא לסגור מצלמה, לא, לא, לא לסגור. אלופים הכי רציניים. מדברים איתי ואומרים לי, בריק, תמשיך בכל... מה הם פחדנים? אני רוצה... תקשיב לי טוב, אני אומר לך מה קורה. תמשיך בכל הכואב, נותנים לי את כל הגיבוי. ומה איתם? מפקדי אוגדות, מחטים, מילואיניקים, אלופים שאתה הובילו את מדינת ישראל לניצחונות. ואני שואל למה, והתשובה היא כזאת. יש שתי תפיסות. אחד, קשרים. יש כאלה שיש להם עסקים. תמיד משרד הביטחון בתוך עסקים, גם אם אתה נמצא בפינה מסוימת, חוששים לדבר. ולא מדברים. שתיים, יש מושג שנקרא לא יורים בנגמש. יעני, אנחנו גדלנו שם, שומרים על הנגמש, על הבית. ואני שואל, איזה בית אתם איזה שומרים? איזה בית? הנגמש צריך לשמור על עם ישראל, ואם הוא לא שומר, אז אתם שומרים על חוסר המשמר שלו? בגלל שאתם רוצים להגיד, אנחנו מעצבת שבנה את הצבא, ואנחנו לא נירב? יש בלגן. אנחנו מאבדים את היכולות. איך אתם יושבים בשקט? ורובם שתקנים. אומרי לי, בריק, לך קדימה, אנחנו אחריך לא מוכנים לדבר. אתה מרגיש בודד במערכת הזאת? אני לא בודד, יש לי המון תמיכה. אבל... אני הרוב האמיתי. אני אקבל גם תמיכה ממפקדים מאוד בכירים. לא מתווכחים איתי וגם לא מעיזים. גם מישהו שזה מעצבן אותו, חושש לדבר, משום שהוא מבין, שאם תזמין אותי איתו, הוא יעדים ויסמיק מראש בושה. כי אף אחד לא יכול להתמודד עם מה שאני יודע. כדרכי בסדרה הזו, כפי שעשינו בפרק הקודם, אחר כך אני אגיד לך משהו אישי. כן. משהו אופטימי לסיום בעניין הזה? אני בא ואומר, ודבר איתי על הנושא הזה, יש איש אחד היום שיכול להציל את המצב. זה לא ראש הממשלה, זה לא קבינט, כי הם פשוט לא מתמודדים, הם שנים לא מוסקים בביטחון. רק הרמטכ"ל, לא? רמטכ"ל. כן. אם הרמטכ"ל לא ייקח את הדברים ליד ואני אגיד גם מה הוא צריך לעשות, זה יהיה המסמר האחרון בארגז המתים של הצבא. טוב. עוד ארבעה שנים כבר אי אפשר לעשות את הדברים. מה צריך לעשות? שאלה חשובה ביותר, אבל היום כבר לא נספיק לדון בה. אני רק רוצה לשאול אותך משהו אישי מאוד. אני מדביק לך מאחורי גבך כינוי. אני לא יודע אם תאהב אותו. מה אתה מחייך כבר? חכה, אולי זה כינוי רע, מה אתה יודע? אתה לא תגיד רע, זה בסדר. אתה סוג של ירמיהו מודרני, אתה סוג של עומד בשער ולא עושה חשבון לאף אחד. ירמיהו דמות טרגית מאוד מאוד מאוד, ששילם איזה מחירים איומים אישיים. ואותך אני יודע שלא רודפים. לא, אני אומר לך, מדברים עליך, מדברים לך תורות, אני מדבר מרחל עליך עם הקולגות שלך. תתייחס לזה במשפט קצר, כי אנחנו צריכים באמת לגמור. כן, אין ספק שאני הולך נגד הזרם. על ההבדל ביני לבין ירמיהו, שאנשים שחיים פה במדינה, רובם מבינים שאני צודק, שאני בא מדם ליבי, שאני נכנס לעובי הקורה אחרי שעשיתי עבודה מאוד קשה, שאני מכיר את הצבא יותר מכל אחד, כעשר שנים חפרתי אותו מקצה לקצה, והייתי גם מפקד מאוד בכיר. ולכן אני לא מאוים. אתה גיבור ואתה מאותר. כן, כן, כן. ואני מקבל פידבק מצוין, רק בשקט, מה שנקרא. לא מוכנים ולא... האלוף יצחק בריק, תודה רבה לך על השתתפותך בסדרה הזו, סדרה שלך, לא שלי, אני רק המיקרופון שלך בעניין הזה. ואני מאוד מאוד שמח שאנחנו עושים את זה כאן, ואני מקווה שאנחנו תורמים במשהו לביטחון אומתנו. גבירותיי ורבותיי, תודה לאלוף יצחק בריק.
התוכנית הביטחונית, בסדרה מחדלי הביטחון פרק שני, ואתם מוזמנים לצפות בנו בערוץ טוב, ביוטיוב ובאתר שלנו. תודה רבה לכם, שלום ולהתראות. Thank you.